את האורח הקבוע שלנו, החבר שלי, שלמה ניצן. ערב טוב, שלמה ניצן. שבת שלום וחג שמח. אני רוצה לספר לכם סיפור על סבי, זיכרונו לברכה. סבי, זיכרונו לברכה, היה סוחר והיה לו מנהג משונה. כשהיה עושה עסקים טובים במשך השבוע, היה מדליק נרות קטנים לכבוד שבת. וכשהיה עושה עסקים גרועים, היה מדליק נרות גדולים לכבוד שבת. אז פעם שאלו אותו, למה אתה נוהג ככה? אז הוא אמר, תשמעו, כשאני עושה עסקים טובים, אז אני מרוצה. אז אני רוצה שכל היהודים בעיירה יהיו מרוצים. אז אני מדליק נרות קטנים לכבוד שבת. אז כל היהודים חושבים שהיו לי עסקים גרועים וגם הם מרוצים. אבל כשאני עושה עסקים גרועים, אז יש לי עוגמת נפש. אז אני מדליק נרות גדולים, אז הם חושבים שהיו לי עסקים טובים, אז גם להם יש עוגמת נפש. זהו, זהו, אמר. כשאני מרוצה שכולם היו מרוצים, וכשאני מצטער שכולם יצטערו. אני מקווה שלכולכם היה שבוע שמח, כי בעצם לכולנו היה שבוע שמח, ובואו נראה פחות או יותר מה היה לנו השבוע הזה. נר קטן, בוא נראה. נר קטן. נר קטן. ראשית כל, הסכסוך בין מזכיר הממשלה, אריה נאור, ובין הצייר והקריקטוריסט רענן לוריה, ולסיפור הזה יש שתי גרסאות. הגרסה של מזכיר הממשלה והגרסה של רענן לוריה. אז איך אומרים, בלי שום קשר לסיפור הזה, אני רוצה לספר לכם מעשייה יפה. מספרים על יהודיה אחת זקנה, שככה לא כל כך ראתה כל כך טוב, וככה ביום שישי יום מעונן מאוד מיירה להכין צורכי שבת. וככה היא לקחה בשר, הכניסה את זה בתוך סיר, הכניסה את זה בתוך התנור. למחרת, כשהלכו לאכול צ'ונט, היא הוציאה את הבשר מתוך הסיר, ופתאום היא הבחינה שהיא שמה את הבשר במקום בסיר של בשר, בסיר... לא! חלב. לא, בסיר לילה היא שמה את זה. ביום ראשון היא באה לרב, והיא אמרה לו, תראה, אני שמתי את הבשר במקום בסיר של בשר, בסיר לילה. סיז קושר או ברסיז נישט קושר, זה קשר או שזה לא קשר. אמר לה הרב, מה מניו? יהודיה שלי, סיז קושר, הוא אמר לו, או ברסיז שטינקט, הוא אמר לה, פשוט מאוד. זה קשר, זה קשר, אבל זה מסריח, פשוט מאוד. מה עוד היה לנו שמח השבוע? זה עניין שביתת המורים. זה בעצם שמחה לילדים. והמורים אומרים שהם בכלל לא עושים שביתה, הם נוקטים בעיצומים. ובעצם מי שישים לב להודעות בטלוויזיה וברדיו יראה שבעצם היום לומדים הרבה יותר. תמיד למדו מ-8 עד 1, והיום לומדים מ-8 עד 9.45, ומ-9.45 עד 10.30, ומ-10.30 עד 11.20, ומ-1.20 עד 12.45, אגנצר טוג מזיצטן מלרנט, כמו שאומרים. כל היום יושבים ולומדים. סוף סוף לומדים בבתי הספר בארץ. אגב, שמעתי שהמורים רוצים להחריף את העיצומים, להחריף בריש, והם רוצים בשבוע הבא להביא את הילדים רק להפסקות. כיתות א' וד' יבואו רק להפסקות הקטנות, וכיתות ד' עד ח' יבואו להפסקות הגדולות. ההפסקות? כן. אני לא מבין, אגב, איך הממשלה שלנו לא מוצאת פתרון לסכסוך המורים. אני מצאתי פתרון לסכסוך המורים ומצאתי את זה בעיתון שהופיע בדיוק מלפני 50 שנה, והעיתון הזה נקרא מהודו ועד קוש. ממש פורים. ממש פורים, בדיוק לפני 50 שנה, זה עיתון שפורסם לכבוד חג הפורים. מסתבר שהסכסוך הזה הוא סכסוך עתיק, וגם פעם היו סכסוכים עם המורים, ואז הנהלת הסוכנות הציעה פתרון, פשוט מאוד. להתקשר עם המורים בחוזים חודשיים, ולא יותר מזה. לעשות חוזה לחודש, ומכל חודש לחדש את החוזה. הפרינציפ של הסיפור הזה לקוח מהעיקרון של סיפור יהודי, ששני יהודים נסעו פעם ברכבת מפריז ללונדון. ויהודי אחד ראה שהיהודי הזה שיושב על ידו, כל תחנה פשוט מאוד יורד מהרכבת, קונה כרטיס, עולה בחזרה. קונה כרטיס, עולה בחזרה, קונה כרטיס, עולה בחזרה. בסוף אמר לו, תגיד לי, למה אתה נוסע? הוא אמר לו, ללונדון. תגיד, מאיפה אתה נוסע? אמר לו, מפריז. הוא אמר, תגיד, אז למה לא קנית מפריז? פשוט מאוד, כרטיס ישר עד ללונדון. אז הוא אמר לו, תראה, אני אגיד לך את האמת. אני, לפני שאני עליתי לרכבת בפריז, אני הלכתי לרופא, והרופא אמר לי שהוא לא בטוח שאני אגיע בשלום ללונדון, אז מה אני צריך להתקשר עם הרכבת פשוט מאוד לאורך כל הדרך? אז אני מתקשר פשוט מאוד בחוזים חודשיים. אבל, רבותיי, נדמה לי שהידיעה המרכזית של השבוע זה ידיעה שהופיעה בתחילת השבוע ביום ראשון בעיתון. אני קורא מהעיתון, זה מעיתון ידיעות אחרונות, וכאן כתוב, דיין, נקודותיים, לא חושב שצריך להחליף את העם, צריך לתקן אותו. זאת אומרת, לא צריך ממש להחליף את העם, צריך פשוט לתקן אותו. אני מוכרח להגיד לכם שגם אני, זאת אומרת, גם אנחנו, אם אני יכול לדבר בשמי ובשם החברים שלי, גם אנחנו חושבים שצריכים פשוט לתקן את העם. האמת היא שניסינו לתקן אותו.
שלחנו חלקים לתיקון בחוץ לארץ, אבל הם לא חזרו עד היום הזה. אנחנו... אנחנו גם... אנחנו גם הזמנו חלקי חילוף, אבל הם פשוט לא מגיעים בחזרה, חלקי החילוף האלה, פשוט לא. אגב, גם הסוכנים ששלחנו לחלקי חילוף, גם הם נשארים שם בזמן האחרון. אז אנחנו לא יודעים מה לעשות. העיקר שאנחנו משלמים אחוזים. כן, בוודאי. אז מה עשיתי? פשוט פניתי לכמה מהחברים שלי, לאלונה פרנקל, לדני קרמן ולארה לשמי, ואמרתי להם, תשמעו חבר'ה, מוכרחים למצוא משהו לתקן את העם. אין ברירה, אין מה לעשות, מוכרחים לתקן את העם. והם חשבו כמה ימים והמציאו ערכה, סט לתיקון העם. והנה לפניכם, גבירותיי ורבותיי, סט לתיקון העם. זהו הסט, ואני מציג עכשיו אותו בפניכם, ומיד נדגים לפניכם את הסט הזה. מני, למשל, אתה היית מוכן להיות עם לחמש דקות? אני קרא, בבקשה. בוא רד אל העם, בבקשה. אני, בוא, בבקשה. עמוד כאן, נגיד שאתה עם, ואתה רוצה להיות עם מתוקן. כן. דבר ראשון שאנחנו צריכים, כמובן זה כובע. תדעו לכם שכובע זה תמיד טוב. אני יכול להגיד, העם זה אני. כן, כן, אבל אתה בתור עם צריך לשתוק. עם אסור לו לדבר, שתדע לך את הדבר הזה, פשוט מאוד. דבר שני, העם הזה מתרוצץ יותר מדי, פשוט מאוד, ואנחנו פשוט מציעים לקשור אותו למולדת, פשוט מאוד. וכאן אנחנו פשוט מאוד מדביקים את זה, ואנחנו קושרים את העם למולדת, בבקשה. אנחנו נקשור אותו לכאן. דודו המיקרופון. אבל יש לי דודה בניו יורק. בבקשה. זהו זה. שמישהו יחזיק כאן, פלואו מנג'ר, שמיל, בוא תחזיק כאן את הדבר הזה כאן, שזה לא יברח. תודה רבה לך מאוד. שמיל, אם אתה נוסע לוושינגטון, אל תעזוב את השרשרת. גבירותיי ורבותיי, העם הזה רואה יותר מדי. העם הזה רואה יותר מדי. הוא רואה טלוויזיה, הוא רואה כל מיני שטויות, ולכן אנחנו המצאנו לו משקפיים נגד ראייה. גבירותיי ורבותיי, בבקשה. משקפיים נגד ראייה. העם הזה כמובן שומע יותר מדי, והוא שומע שטויות, ואנחנו לא יכולים לסתום את הפיות של כולם, אנחנו פשוט מציעים לסתום לעם את האוזניים. בבקשה, המיירל, מה שנקרא, גזר. עם, תחזיק את הגזר הזה חזק. זהו זה. זהו זה, עזוב את זה עכשיו, זה יחזיק מעמד, זהו זה. זה גם צבעוני, זה יפה, זה צהוב וירוק, אני חושב שזה יפה מאוד. זה נשמע ונראה הרבה יותר יפה. גבירותיי ורבותיי, העם הזה מקטר יותר מדי. אנחנו פשוט סותמים לו את הפה, פשוט מאוד, זהו זה. זהו זה. אתם רואים, רק סותמים לעם את הפה, כבר הוא מחייך, בבקשה. זהו זה. העם הזה מעשן, אם העם הזה מעשן, זה נגד אישון, בבקשה. אוקיי, בדיוק כך. העם הזה פשוט, הפריון שלו הוא 50%. למה זה? כי כל יד סומכת על היד השנייה. אנחנו פשוט מורידים לו יד, ובאותה הזדמנות אנחנו מהדקים את החגורה. בבקשה. זהו זה. נגד קיבוץ גלויות ובעד צמצום הפערים, נעל עם, זה מה שנקרא. עם, תכניס בבקשה רגל אחת. עם, תכניס בבקשה רגל שנייה. זהו זה. כפי שאתם רואים, הנעל הזאת גם מגביהה את קומתו של העם הזה. ריאות ירוקות. עם יפה בארץ יפה. בבקשה. ונדמה לי שהעם הזה כמעט מושלם. כן, העם הזה כמעט מושלם. חסר לו רק דבר אחד. פשוט מאוד, לעם הזה יש יותר מדי שטויות בראש, וצריך להוציא לו את כל הציפורים מהראש. זהו זה. גבירותיי ורבותיי, הרי לפניכם עם מתוקן.